How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? בעל ואישה עורכים את קניותיהם באינטרנט. מתי שואב האבק יגיע? מה אתה חושב על שואב האבק הזה? אני חושב שהוא נראה נחמד. את מתכוונת להזמין אותו? כן. ייקח לזה 3 או 4 ימים להישלח. אנחנו צריכים לציין תאריך. מה דעתך על השבת הבאה? אנחנו הולכים לשחק טניס בשבת בבוקר. נכון. אז יום ראשון יותר טוב. אוקיי, אני אעשה את זה. היי, אל תשכח לחזור הביתה מוקדם ביום שישי, כי אנחנו עוזבים את הבית מוקדם ביום שבת. אני יודע. מתי שואב האבק יגיע? בעל ואישה עורכים את קניותיהם באינטרנט. מתי שואב האבק יגיע? מה אתה חושב על שואב האבק הזה? אני חושב שהוא נראה נחמד. את מתכוונת להזמין אותו? כן. ייקח לזה 3 או 4 ימים להישלח. אנחנו צריכים לציין תאריך. מה דעתך על השבת הבאה? אנחנו הולכים לשחק טניס בשבת בבוקר. נכון. אז יום ראשון יותר טוב. אוקיי, אני אעשה את זה. היי, אל תשכח לחזור הביתה מוקדם ביום שישי, כי אנחנו עוזבים את הבית מוקדם ביום שבת. אני יודע. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.